You don't know me. Mm-hmm. You don't understand my language, and I don't understand yours. ההחלטה לתרום כליה הייתה שלי ושלי בלבד, וכשנודע לי למי אני תורמת, אז אני שמרתי את הידיעה הזאת. האמא רצתה שהוא לנסות להשכיב אותו לישון, ואני ביקשתי רשות להישאר, והסכימה. ואז הייתה סיטואציה ככה מאוד מרגשת, שהאימא ככה נשכבה על המיטה, והילד הקטן ככה נשכב לידה וככה ליטף לה את האוזן, ואני שרתי לו שירים, ככה בעברית. ככה לאט לאט אני שרתי לו שירים והוא נרדם. ואז ככה יצאתי, ככה בכיתי, כי זה היה מאוד מרגש. אני יודעת ככה בתוכי שעשיתי משהו טוב, ונכון שזה לא יפתור את יחסי פלסטין-ישראל, אבל בהחלט זה עוד משהו קטן.